עכשיו לצאת אליו יותר מהר. הנה איבוד כדור של אנטון. לוי גומר גם את זה. ירושלים מקרב תחת פער. לא בא מנומנם למשחק הזה, זה נמרוד לוי מאוד אקטיבי, פעמיים דיפלקשן, נעילה. רבע אחרון. ירושלים ביתרון 23, שקופץ ל-25, ריים ריים מאוד דן. וואו. דן מעצור, מוצד יפה עכשיו. פיק אנד רול מהצד, סירה נהדרת של זלמנסון.